פעם אחת בערב שבת בין השמשות ראה רבי חנינה בן דוסה את ביתו שהיא עציבה. אמר לה, ביתי, למה את עציבה? אמרה לו, כלי של חומץ נתחלף לי בכלי של שמן, והדלקתי ממנו אור לשבת. אמר לה, ביתי, מה אכפת לך? מי שאמר לשמן וידלק, יאמר לחומץ וידלק. היה דולק והולך עד שנטלו ממנו אור להבדלה. בעשרה דקות אחרי חצות, שבת שלום לכם, אלה חדשות הלילה. בדרום לבנון, שוב תקרית הלילה הקשורה לכוח יוניפיל, סמוך לשעה 9, נורה טיל אל עבר עמדה צרפתית באזור דרדריה שבדרום לבנון. 5 חיילים צרפתיים נפצעו, 2 מהם קשה והם הועברו לבית החולים השוודי בנקורה. כשבנו מיכאל גורדוס מוסיף עוד כי מאותה שעה לערך יש חילופי אש, תותחים ורקטות בין צבא דרום לבנון לבין המיליציות המוסלמיות בגזרת כפר פלוס שממערב לג'זין. צבא דרום לבנון מתגבר את כוחותיו בגזרת ג'זין, שם ניסו אמש לתקוף אחד ממוצביו. צדל מנסה לשמור על הרצף עם ג'זין כדי שרצועת הביטחון לא תיפול לידי השיעים, אנשי חיזבאללה ואמל. השיעים ניסו לכבוש בימים האחרונים מעוזים של צדל. מועצת הביטחון מתכנסת בשעה זו לדון בגורלו של כוח יוניפיל בדרום לבנון, וזאת על פי דרישתה של צרפת. נשיא צרפת, פרנסואה מיטראן, כינס הלילה בארמונו כינוס חירום בנושא הטרור בהשתתפות ראש הממשלה, שר הפנים והשר לביטחון פנים. הם דנו בטרור כשעה וסרבו לשוחח אחר כך עם עיתונאים בנושא. ראשי המפלגות בצרפת נועדו הערב עם ראש הממשלה ז'אק שיראק, ואחרי הפגישה יצאו בקריאה לאומה הצרפתית להתלכד מאחורי הממשלה במאבקה בטרור. חוסיין מלך ירדן וראש הממשלה זייד עריפאי נועדו בלונדון עם יועצו של מובארק אוסאמה אלבאז. אלבאז דיווח להם על פסגת מובארק פרס. כך מוסר הערב שגריר מצרים בלונדון. על פי דיווחו של השגריר המצרי, יש הבנה מלאה בין מצרים לירדן בכל הקשור למאמצים הנעשים לחידוש שיחות השלום במזרח התיכון. פרופסור למשפט בינלאומי משוויץ הודיע כי נאות לשמש אחד משלושת הבוררים בסכסוך טאבה. הפרופסור הוא דיטריך שינדלר, בן 62, המלמד באוניברסיטת ציריך. הוא ובורר שני, צרפתי, שזהותו לא נמסרה, יבחרו יחד בבורר השלישי. דיוני הבוררים בעניין טאבה אמורים להתחיל בחודש הבא בז'נבה, ונראה כי יימשכו לפחות שנה אחת. ולפני סיום נספר לכם על ניסיון כיבוש של ישראל בנפאל. משרד התיירות בקטמנדו מוסר כי ניתן היתר לקבוצה ישראלית ראשונה לנסות ולכבוש את אחת מפסגות הרי ההימלאיה. בקבוצה 8 מטפסי הרים מישראל בראשותו של דורון אראל מגבעתיים. הם כבר שוהים בנפאל ובדעתם להעפיל אל ראשו של ההר קנג'קטוסה שגובהו 7,678 מטרים בלבד. ובאשר לתחזית מזג האוויר, ההקלה בשרב כבר מורגשת, הטמפרטורות יוסיפו וירדו גם מחר, ויוקל עומס החום. ביום ראשון נשוב אל מעלות חום רגילות לעונה. זהו דברינו הלילה הזה, גבירותיי ורבותיי, בסיום השידורים. שבת שלום לכולכם, ולילה טוב מירושלים.